יותר מ-50% מהצעירים היהודים בחול מתבוללים והולכים לנו לאיבוד. טוב, זה, אנחנו מדברים על החילונים הישראלים, לא המסורתיים, לא הדתיים, לא החרדים, מי שמגדירים את עצמם כחילונים. אם כן, 40% מהחילונים בישראל לא מתנגדים לנישואים בין דתות, 16% חושבים שזה בכלל לא בעייתי. לעומת זו, 53% מהישראלים מתנגדים להתבוללות, 31% מהחילונים מתנגדים להתבוללות, לעומת 65% מהמסורתיים. שוב, המספרים פה... המספרים זה ככה. מתוך סך כל האוכלוסייה היהודית בישראל, 16 חושבים שאין בעיה בנישואים בין דתות. מתוכם, כן. 40% מהחילונים, כשרק החילונים, כן. 40% מהם אומרים אין בעיה. זאת אומרת, 60% מהחילונים באים ואומרים, לא, זה בעיה. בעיה, זאת אומרת, כן. עדיין יש להם רגש כן, ישראלי. כן. זאת אומרת, לא ישראל, יהודי. יהודי, כן, כן. עכשיו תגיד לי, אני אשאל אותך שאלה מתחום... אבל אתה יודע מה היה מצחיק שלא אמרו את זה פה. אם היית צריך לקבוע מי זה 40% האלה בתוך הציבור החילוני ישראלי... אתה מסתעבד עליי? הנה, הצהוב הזה לעומת השוקו. ברור שם חברים שלך, מה אתה רוצה? רגע. הוא תוריד את הכיפה, שאלת לפי מוצא, לא שאלת אותי דברים אחרים. הוא מסתיר את הכיפה, הוא חלק מהם. אתה פה במיעוט טרגי, כאילו חוץ מריקלין. אדוני, אני חצי, אני גם וגם, גם וגם, גם וגם. אוקיי, אבל מה זה אומר? אנחנו צריכים להיות מבסוטים. הנה, תשמע את הכל החילונים. חילוני לגמרי? אני מגדירה לך חילונית. אוקיי. חילונית לגמרי. אוקיי, זכותך. אין לי להגדיר לך, יאני. תגדירי, למה? אני לא מאמינה. זאת אומרת, יכול להיות שזה מה שנאמר בסקר, אני לא מאמינה לנתונים האלה. ברגע שזה מגיע אליך הביתה, אף אחד לא רוצה. על הקבוצה החילונית? הקבוצה החילונית היא קבוצה שונה, ודרך אגב, היה גם כתוב בסקר. שנייה, אני, היה לנו מקרה, ראינו בכותרות, היה ריאליטי לפני כמה זמן, בחור ערבים, יהודייה, יוצאו מריאליטי, היו ביחד, ואבא חילוני, והתנגד לדבר הזה מאוד מאוד מאוד, ברגע שזה מגיע לך הביתה, צריך להוסיף נדבך לסקר. הם דיברו על ה-Judeo-Christian Alliances. רובם אמרו שהם רואים יותר את השידוך בין יהודים לבין נוצרים. שזה השידוך הקלאסי. אתה יודע מה זה? זה עם האשכנזים ולא ערבים. אני מצטרף לך. אתה מבין את זה? רגע, בן גביר. לא מאמין הנתונים האלה, ובגלל ניסיון אישי אני מקבל כל יום 5-6 טלפונים מאנשים, לא דתיים לאומיים, לא חרדים, וגם לא כולם ספרדים, גם אשכנזים, שאומרים לי, שמע, יש לנו בעיה, אנחנו חייבים אתכם, אנחנו חייבים את ארגון להבה. הבת שלי הולכת עם הרקי. הבת שלי עם הרקי. יש לבת כזה, במובן שאני מפנה אותם לבנצי, שמטפל בדקי נועם ובדקי הסברה וחינוך, כדי שהדברים, התופעות האלה, לא יתרחשו. אתה לא מודאג? אני מודאג... זה הטענה שלך מתבססת, הטענה המפורסמת שלך על לאן הולכים, לאן הולכת האשכנזים החילונים. אני מוטרד מאוד במספרים האלה, כי אנחנו עם אחד, אני מוטרד מה שקורה בארצות הברית, אני קורא, בעיניי גם המספרים האלה... שמעון עלה על הנקודה. מה? עלית על הנקודה. הסקר הזה לא שווה כלום פה בישראל, בארצות הברית זה העניין. אבל אתה בסדר, 70% מתבוללים. תשמע, אבל זה גם מגיע לפה, ארצות הברית, אתה יכול להסביר את זה, אתה אומר, הם חיים, בסך הכל היהדות שם חיי נוחות. פה, בתוך כל הלחץ, בתוך מקום שמנסה להגדיר את עצמו כיהודי, חלק מהעניין שעוזר לו ללחם את כל המלחמות, כשאנשים ככה מדברים, אני אומר לכם... אגב, יהיה קורלציה, אני מבטיח לך... זו קריאת השכמה. יש לך גם יותר ויותר אנשים, לא למשל, זה נורא. שבציבור החילוני, למשל, שלא מלאים את הילדים שלהם. פעם זה היה באמת אירוע נדיר לחלוטין. היום, שוב, אני מסייג, חילונים מוחלטים, בדרך כלל, אני אשכנזים. זה לא כזה נדיר. זה לא כזה נדיר? כבר לא כזה נדיר.